זאת המורה שלהם, שממש לא מרוצה ממה שאפרת עושה. אנחנו פה באחד הכפרים על הגבול בין תאילנד לבורמה. נראה שאפרת כבר מצא לה עם מי לשחק. חי פה שבט של מיעוטים שהם בורמזים במקור וכרגע חיים בתאילנד, כך שאין להם כל כך זהות פה. Like this? Yay, thank you. Bye bye. Bye. Good luck.